שלום. האורחת שלי הפעם היא יעל אורני, שהיא תציגי את עצמך. מה את אומרת? אומנית מחול ווידאו ארט. אומנית מחול ווידאו ארט. מה שאני יודע עליה שהיא קוריאוגרפית שמעלה מופעים, והיא תכף תספר לנו על זה. והיום אנחנו נחשף בעצם לשתי עבודות שלה, יש לה כמובן הרבה יותר, אבל שתי עבודות שנוגעות בקשר שבין אומנות פלסטית לבין מחול. שתי עבודות שונות, ולכן גם בחרתי שיתראה שתי העבודות האלה שהן לא דומות זו לזו, ותסביר לנו מה מנחה אותה בקשר בין האומנות הפלסטית, החזותית, לבין המחול, שהוא גם חזותי, אבל הוא בעל תכונות שונות לחלוטין. אז אולי באמת נראה קודם כל קטע מעבודה מוקדמת. ממתי עבודה? מ-2007, כבר בין 9. ריקוד יפה מאוד שנקרא Dimensions, מימדים. בואו נראה. מעניין מאוד. תודה. מה שאני רואה, ותקני אותי אם אני טועה או צודק, זה בעצם האומנות הפלסטית, באופן מסורתי לפחות, היא סטטית. יש ציור על הקיר, יש פסל דומם וכן הלאה, וכמובן שהווידאו, וידאו ארט ותכונות הווידאו מאפשרות לאומנות להיות קינטית, לזוז ולהתרחש בתנועה. קודם כל, אולי אני רוצה לשאול אותך באמת, ראיתי שם במחול הזה שמוקרנים בעצם רישומים. כן. מה הם הרישומים האלה? הרישומים זה רישומים שרשמתי בטבע. בשביל היצירה, כי היה לי רעיון בעצם שאלת מחקר, איך אני יכולה להפוך ציור דו-מימדי לתלת-מימדי. זה יצאתי מהנקודה הזאת. וחשבתי שהרקדנים יחזיקו איזשהו מסך שמתוכו יוקרנו כל מיני ציורים. לאט לאט הגעתי לרעיון של מקרנים שמקרנים את זה, ואז שמתחלפים הציורים בתוך המקרן, ומתוך התהליך עבודה התגבשה לי העבודה הזאת. כל פעם הוספתי עוד מקרן, עוד מקרן, פתאום נעשה משהו באמת תלת מימדי כמו שרציתי, ואז הוספתי גם וידאו לכל הדבר הזה. שאוסיף עוד יותר עומק, וזאת התוצאה. אוקיי. וידאו ארט שמתרחש בתוך כל ההקרנות, מוקרן גם וידאו שהוא בעצמו בתנועה. זאת אומרת, כן. תנועה בתוך תנועה. בדיוק. זה וידאו בתוך וידאו בעצם. אוקיי. אולי נראה את זה באמת? זה היה רגע, כי אפשר להראות שוב חלק קטן מזה, ואני אראה במה מדובר. אוקיי. הנה, מה שמוקרן על הקרטון זה בעצם הווידאו ארט, וניתן לראות שהקרטון בתוך הווידאו ארט, הריבוע, המלבן, הוא גם זז בפני עצמו. כאילו אין שם רקדן, יש שם רקדן, אבל לא רואים אותו בתוך כביכול במופע. זה כמו, זה יוצר איזשהו קסם נוסף, איזשהו משהו מסקרן לצופים. גם פה בקיר מתחילים לזוז דברים. שזה בעצם מתוך הווידאו, שזה זז לצדדים, כי הנה זז משהו שם, אז זה בעצם, הנה גם פה רואים את המלבן בתוך הווידאו, שהוא גם זז בפני עצמו. פנים שמתערבים ביצירה תוך כדי היצירה. וככה נוצר הווידאו, זאת אומרת, הם יושבים ומניעים, בגלל זה
המקרן עמד על, על מין מגש עם גלגלים. אוקיי. ותוך כדי היצירה הם התערבו ביצירה, והיצירה היא בעצם הייתה אימפרוביזציה עם מוטיבציות קבועות, שעשינו חזרות על המוטיבציות שכל אחד יודע, זה היה מאוד יצירתי בשבילם, כל פעם זה נראה שונה גם, והם ידעו, פיתח, לימדתי אותם ליצור קומפוזיציה בזמן אמת, להיות קוריאוגרפים בעצמם. כך שכל אחד היה שם באיזשהו מקום במאי. אני הייתי במאית מעל הכל שעזרתי להם קצת כמו ניצ... על. כאילו, ניצחתי על התזמורת בוא נגיד, אבל יש להם המון מקום ליצירתיות, גם אלה שעמדו מאחורי המקרנים וגם הרקדנים עצמם. היה להם מוטיבציות מסוימות וה... אלה מאחורי המקרנים גם בחרו לאן להקרין את הציור. אוקיי. אז זה התערבב כל פעם בצורה שונה. אוקיי. סוג של דבר שהוא, כן, יצירה שהיא דינמית בפני עצמה, זאת אומרת שהיא לא, את לא יכולה לשחזר אותה אף פעם בדיוק גמור. כן, גם אני לא רוצה, כי החלום שלי שהיצירה הזאת תהיה באיזה גלריה, וזה יהיה בלופ של איזה שעתיים, כל פעם הצוות יתחלף של הרקדנים, והרקדנים שרוקדים יהיו... ירקדו ואחרי זה מתחלפים, יהיו מאחורי המקרנים, וככה אפשר לעשות לופ של שעתיים, כי זה מרתק, כל הזמן קוראים קוראים. יש לי שאלה. מה שאני רואה ביצירה, אני לא מומחה למחול, אבל אני מזהה מחול, אני רואה אותו. מה שאני רואה שם, זו חוויה מופשטת. זאת אומרת, למרות שאת אומרת שהרישומים הם פרי התבוננות בטבע, עדיין הם רמוזים, הם סוג של שרבוט די מהיר. ומה שעובר מכל החוויה, זה איזושהי חוויה של עולם בתנועה, עולם דינמי, עולם לא יציב, שזו אמירה מופשטת בעצם. זו לא אמירה קונקרטית, להבדיל מהריקוד שאנחנו תכף נראה, שהוא הרבה יותר קונקרטי, הרבה מדבר על יחסים, על אנשים וכו'. כן. רציתי רק להתייחס לנקודה הזאת. יש שם יחסים בין הדמויות, ובין הדמויות לבין האובייקט שהוא המסך, ובין הדמויות לציור, לציורים, יש לה, זה מורכבות מאוד מאוד גדולה. יש שם איזושהי מערכת יחסים, היא לא נרטיבית, היא as is, מה שרואים, איזה, הם התייחסו לזה בצורה אינטואיטיבית. אי אפשר להגיד שזה איזשהו סיפור, אבל יש שם יחסים, וכן, כל החשיבה היא כל הזמן קומפוזיציונית. זאת אומרת, כל הזמן לחשוב על הידוד במרחב. פורמלית. כן, לחשוב על איך אני תורם לקומפוזיציה שתהיה מרתקת ודווקא שיהיה אסימטריות, שיהיה את המתח כל הזמן, שישמר המתח לצופה, שלברוח מהסימטריות. אוקיי, יפה, זה מעניין. עכשיו, זה מביא אותי בעצם לעבודה הבאה שלך, ולשאלה מה מבדיל ומה המכנה המשותף בין שתי העבודות, אם יש. אוקיי. אז אולי נראה באמת קטע מעבודה שנקראת Fragments, שהיא עבודה שאת עומדת לעלות בקרוב. כן. תכף את תספר על זה משהו, אבל אולי נראה קודם קטע מפרגמנטס, ריקוד מחול בשם פרגמנטס. אוקיי, מעניין מאוד ושונה מן המחול הקודם. מתי עשית בעצם את פרגמנטס?
פרגמנט יצרתי בפברואר האחרון, זאת אומרת, הופעתי איתו בפברואר האחרון, במחסן 2 של עמותת הקוריאוגרפים, וזה היה פורמט של 25 דקות, ועכשיו אני מעלה, אני מעריכה אותו ל-45 דקות לערב שלם, וזה יעלה שוב במחסן 2 בשישי לתשיעי. אוקיי. עכשיו, להבדיל מהעבודה הקודמת, מדיימנשנס, מימדים, שבהם את עצמך רשמת את הרישומים והגית את הרעיון החזותי במלואו, בריקוד הזה, פרגמנטס או מקטעים, יש לו גם שם בעברית? רסיסים. העברית זה, אני משאירה פרגמנטס. פרגמנטס, אוקיי. להבדיל מהריקוד הקודם, הריקוד הזה בעצם העבודה החזותית של האובייקטים המעניינים שראינו, האיברים, זו עבודה של פסלת. נכון. אופרה פרידמן. אופרה פרידמן, שאת עבדת איתה בשיתוף פעולה. כן. אופרה פנתה אליי והציעה לי לעבוד איתה, וראיתי את הפסלים, ומיד התחברתי אליהם, והחלטתי כתבתי קונספט, והתחלנו לעבוד. זאת אומרת, אני התחלתי לעבוד עם הפסלים שלה. הפסלים בעצם הולידו את הריקוד? כן ולא, זאת אומרת, ראיתי את הפסלים, מה צריך לכתוב קונספט, זה לא שזה... הסתכלתי על הפסלים וחשבתי מה בעצם, איזה קונספט בא לי לכתוב, מה זה מוליד אצלי. אוקיי. נתתי קונספט לפני שנתיים כבר. פשוט לא היה לי תקציב להרלות את העבודה, לקח לי המון זמן עד שאני התארגנתי עם זה, ובסוף למרות שלא היה לי תקציב עשיתי. אוקיי. וזה יצא מאוד מיוחד. ועכשיו אני רוצה להרים את זה שוב, כי אני רוצה שזה יהיה ערב שלם. יש לי עוד רעיונות שפשוט לא הספקתי לעשות קודם. אוקיי. עכשיו, מה שהעליתי קודם, אני כן הייתי רוצה שתנסי להבהיר לנו בעצם איך או מה מקשר בין שני המחולות הללו. אחד הרבה יותר מופשט, הרבה יותר פורמלי, והשני יותר, בעיניי לפחות, יותר פסיכולוגי, מפני שמדובר על איברים אנושיים. זאת אומרת, יש פה איזושהי התרחשות ממש אנושית, במלוא מובן המילה. איך זה מתקשר, או שאת לא מחויבת בכך לסגנון או למין שפה חזותית מהודקת, את יודעת? זו שאלה מעניינת. אני, בתור יוצרת, המוטו שלי זה ליצור כל פעם יצירה חדשה, להמציא כל פעם את הגלגל. זאת אומרת, אם אני יוצרת, אז אני אומרת, אני אתגר את עצמי, אני אעשה משהו שלא עשיתי קודם. אוקיי. אז בעבודה הקודמת בדיימנשן זה היה ליצור, המוטו שלי היה לשלב כמה שיותר סוגי מדיומים של אומנות. ואז בעבודה הזאת, זה עוד פעם, זה לעבוד עם פיסול שאף פעם לא עבדתי. וגם מבחינת של שפה תנועתית, אני מאתגרת עצמי בחיפוש שפה שהיא מאוד אישית חדשה לי, וגם אני מוציאה הרבה חומרים גם מהרקדנים, מתוך איזשהו כיוון מסוים שאני נותנת להם מתוך הקונספט, והדברים יוצאים בשיתוף פעולה. חלק אני מביאה, חלק הם מביאים, ואנחנו מאבדים את זה בתוך הסטודיו, עד שזה מרגיש לי שזה נכון. אוקיי. עכשיו, לגבי הפסלים, הנרטיב, מה שדיברת על הנרטיב, שזה גם שאלה מאוד מעניינת, יש פה רסיסי נרטיב. גם עבדה נקראת פרגמנטס, רסיסים. גם זה חלקי גוף, שזה גם סוג של רסיסים. יש פה כמה שכבות, יש פה את הסימנים הפואטיים, שזה השירתיים, זאת אומרת, התיאטרלים, בוא נגיד נקרא, סימנים התיאטרלים יותר נכון, שהם... או גם המטאפורות היותר גבוהות של חלקי גוף, אז זה זורק להמון להתפרקות הגוף, להתפרקות ערכים, חיפוש זהות, כל מיני דברים כאלה. יש המון מטאפורות שיוצאות מזה, וגם הקשרים סוריאליסטיים. ולעומת זה יש את הסימנים הפואטיים, שזה יותר הדרך שאני, בתוך הסטודיו, כל מיני דרכים שאני מצאתי את השפה, את השפה התנועתית בצורה...
זה כאילו הסודות שלי, שזה לא, לא שאני יכולה לגלות, אבל זה מתוך תהליך העבודה, זה כל מיני סיפורים שעולים לי, או לא סיפורים, אלא אני לא יכולה אפילו להסביר איך השפה, לפעמים זה מהלא מודע מגיע, לפעמים זה ממחשבה, ממילה, מקשר לפסל, מחיבור לרקדן מסוים, איזושהי התייחסות ליחסים בין הרקדנים אנושיים, בין אנשים. כן, בין אנשים. אוקיי. יש פה המון רבדים, זו עבודה שהיא מהבחינה הזאת מורכבת, כי יש בה כמה שכבות של משמעויות. אוקיי, בסדר. אני מודה לך מאוד על השיחה הקצרה והמבהירה הזאת, ובהצלחה בהופעה פרגמנטס החדש, שיעלה ואתם תראו את הכתוביות. ותדעו לאן להגיע, ואני מאוד מודה לך. תודה רבה, היה לי מעניין מאוד. על הכיפה.